כוכבי הערב, משחק הפנטזי של ליגת ווינרסל. שוב טל, מבטר על הזריקה, כדור חזרה ללוי, מסתובב, לא היה מסודר טוב, אבל וושינגטון מתקן אותו עם ריבאונד ההתקפה. מבטרים על הלחץ הזה. וושינגטון, לי רבו, הנה, סל השדה הראשון שלו. לואיס, החתים מקודם, הפעם עדיף את החדירה, מוריד את זה לוושינגטון, כדור אחד ושתי נקודות. לוי, עם הקרוס אובר ימינה, מוריד את זה לוושינגטון. פסק זמן ליד חסין, ברייס וושינגטון, אירבו. עם וושינגטון, מחזיר את זה לאירבו, עכשיו הוא עם הג'אמפ הגבוה, והזריקה היפהפייה הזו שצוללת פנימה. לואיס, וושינגטון מבקש את זה מתחת לסל, מקבל, ווושינגטון ביד שמאל, הכדור שלו מקפץ פנימה. גלילי, ואירבו, במעבר, מוריד ללוי, עומר טל, וושינגטון מבקש את זה, וושינגטון מרים את זה מחוץ, הקשת בקולע! איזו ריצה של הגליל! חפשים את וושינגטון עם ורגס על הגב, וושינגטון מגיע לתוך הצבע ועושה שתי נקודות וגם עבירה, וברייס וושינגטון הוא סנטר אינטליגנט ברמה הכי גבוהה שיש כאן. וושינגטון חוסם, לוי מוציא ללואיס עם החדירה, מוריד את זה לוושינגטון, והנה גליל עליון חוזרת למה שעבד לטוב, הנעת כדור, הרבה תנועה. הורידו את היישומון החדש של ליגת ווינרסל